טוב חברים, ערב טוב לכולם. אני שמח ונרגש להקליט לכם פרק נוסף של הפודקאסט שלי AWS. הערב נעשה משהו קצת שונה שעוד לא עשיתי עד היום, אבל כמו שהבטחתי במהלך הקיץ הזה אני הולך לעשות את זה המון, כמעט עם כל שחקן זר וגם ישראלי לפעמים, לעתים, שיחתום בקבוצות בישראל או בקבוצות בחול, ואני אחשוב שזה שווה התייחסות. אני אבוא, אשב כאן ואנתח אותו בקצרה. אז ההחתמה הראשונה שאני מקדיש לפרק העונה היא ההחתמה של הפועל חדרה, לדעתי החתמה די מפתיעה. הפועל חדרה הודיעה על ההחתמה של המגן השמאלי של מורה, אלופת סלובניה בשנתיים האחרונות, שחקן מאוד מרשים, רגל שמאל טובה, קוראים לו קלמן סטום, ואני אבוא, יושב איתכם כאן, ואתן לכם קצת, אתם יודעים, את דעתי המקצועית, בהתבסס על אינסטאט, על וייסקאוט, ועל וידאו שצפיתי וראיתי. נתחיל לגעת קצת בנתונים, אתם יודעים, קודם כל נתונים מבשים. לפי הווייסקאוט, מאז 2016-2017, ווייסקאוט תמיד לוקח 5-6 שנים אחורה, לא יותר. הוא שיחק 16,000 דקות פחות או יותר, כבש 4 שערים, בשל 8 שערים. אפשר לראות שהוא לא מגן התקפי מדי. ניתן לראות את זה כבר על פי המספרים היבשים, בלי להיכנס יותר מדי לעומק. סך הכל יהיה 100 פעמים על השער. ה-XG שלו האמת גבוה יותר ממספר השערים שהוא כבש. ה-XG עומד על 6.3, זאת אומרת שהוא במינוס של 2.3 שערים. אבל לדברים שדי הגיוניים, הוא נכנס המון לכדורים נייחים, אז אתם יודעים מה זה הגיוניים. בסוף הוא לא אמור להחתיא את זה גם בתור מגן, אבל לדברים שלוקחים בחשבון, מגנים, בלמים, לפעמים גם כשהם מגיעים למצבים נוחים בכדורים נייחים, הם מחתיאים, לכן ה-XG שלהם לעתים גבוה יותר ממספר השערים שהם כבשו בפועל. XG, למי שלא יודע, סליחה שלא התחלתי מזה, זה מספר השערים הצפויים שהשחקן היה צפוי לכבוש, לפי המדד של וייסקאוט, של אינסטאט, של מצבים קודמים, מצבים קודמים ודומים, פשוט לקחו כמות מצבים ענקית, שמאוד מאוד דומים אחד לשני, קבעו מה פחות או יותר היחס לכבוש את המצב הזה מ-0 עד 1, ועל זה זה מתבסס, ככה קצת להעשיר את הידע על הדרך. מתחיל לגעת במספרים קצת יותר רלוונטיים, הוא עושה 63 פעולות בממוצע למשחק, 58% הצלחה, מוסר 34 מסירות, 72% דיוק, מראה פה אחוזי דיוק, מה שזה מראה שהוא לוקח סיכונים. אני לא מאמין באמת שהוא מאבד, אתם יודעים, 27% מהכדורים, אלא הוא, כמו שתכף תראו, הוא מוסר 5.14 מסירות ארוכות בממוצע, הוא מגביה 2.3 הגבעות בממוצע, ולכן באמת אחוזי דיוק שלו כביכול הם יחסית נמוכים, יחסית לבלמים או קשרים אחוריים לצורך העניין. אז כמו שאמרתי, 5.14 מסירות ארוכות, 42% דיוק, סביר, 2.3 קרוסים, 28.5% דיוק, נתון שהוא בסדר. אני נכנסתי לנתונים שלו מהעונה, והעונה הוא עומד על 2.1 קרוסים, עם 21% דיוק, מה שמראה שהעונה הוא קצת חווה סוג של ירידה, יכול להיות גם שהוא, בגלל שמורה שיחקה באירופה, איכות היריבות הביאו אותו באמת למצב שהוא הגביע פחות, או הגביע במצבים קשים יותר, ולכן גם אחוזי הדיוק מן הסתם ירדו. מה שכן, הוא עושה 2.24 דריבלים בממוצע למשחק, עם 55.5, חמסה, אחוזי הצלחה, מספרים סך הכל יפים, מעל דריבל מוצלח בממוצע למשחק, יכול לשבור קווי לחץ, להיכנס לאמצע, דברים מאוד חשובים למגן. דברים שאתה יודע, אם אתם אוהדי הפועל חדרה ואתם שומעים את הפרק הזה, אתם אומרים, מה הוא מדבר איתנו על התקפה? אנחנו קבוצה של הרוב מתגוננת, בואו נראה איך הוא קודם כל מגן. אז הוא נכנס ל-18.4 מאבקים בממוצע למשחק, עם 50% הצלחה, 2.26 מאבקי אוויר, עם 44% הצלחה, הוא מחלץ 5.6 חילוצים בממוצע למשחק, סך הכל מספרים טובים. נתון מעניין, מאז עונת 2016-2017 הוא לא קיבל כרטיס אדום, כשאחת ל-4 משחקים הוא מקבל כרטיס צהוב, סך הכל 47 כרטיסים צהובים, ללא כרטיס אדום אחד, זה נתון מדהים, וזה גם מראה שהוא שחקן הוגן וחכם, שיודע גם אחרי שהוא מקבל את הצהוב לעצור, ולהיות שקול מה שנקרא, נתון שאפשר להיות רגועים לגביו. מה הרמה שלו ביחס לכדורגל הישראלי? בסוף,
שחקן זר שמגיע לפה בגיל 27, הוא אמור להביא איזשהו ערך מוסף לקבוצה כמו הפועל חדרה. אני חושב שפה הפועל חדרה כן עשתה רכש טוב. הוא יכול להוסיף לה המון המון ניסיון, המון המון יכולת, מגיע מקבוצה שלרוב שולטת בכדור, שלרוב, אתם יודעים, תוקפים אותה. סליחה, קבוצה שלו שולטת לרוב בכדור, ולכן יש לו את היכולות ההתקפיות, הוא יודע גם להתמודד מול התקפות מתפרצות, התקפות מעבר, יש לו בבסיס שלו יכולות של שחקן שיכול מאוד מאוד לתרום להפועל חדרה. מה גם שעמדת המגן השמאלי באמת היא עמדה די בעייתית בקבוצה הזאת, גם במהלך העונה וגם אני חושב במהלך כמה עונות אחרונות, עמדת המגן השמאלי זה לא עמדה שהפועל חדרה מתגאה בה, אם זה העונה שדולב ארזואל שיחק בה לעתים. והכי חשוב, אני חושב, שפול חדרה משחקת לרוב שלוש בלמים. הוא יכול לשחק גם כבלם בצד שמאל וגם כקיצוני שמאלי באחד מהחמישה. ואני חושב שזה דבר שמאוד מאוד יכול לעזור, ואני חושב גם שזו הסיבה שבחרו בו. סך הכל, באמת דעתי האישית שזה רכש מעולה, יכול להוסיף דברים חיוביים להפועל חדרה, אבל הפועל חדרה הולכת לאיזושהי עונה שהיא קודם כל צריכה לראות מה קורה עם מקסים פלקושנקו, מה קורה עם שובל גוזלן, מה קורה עם סיסי הבלם, כל מיני שחקנים שהם עמודי תווך בקבוצה. ההחתמה הזאת יכולה להיות החתמה טובה, הוא יכול להשתלב מעולה בקבוצה, סך הכל הרמה בין הכדורגל הסלובני לכדורגל הישראלי. אמנם אנחנו קצת לפניהם, אבל זה לא בהרבה, זה לא משהו שהוא, אתם יודעים, משמעותי מאוד מאוד, ולכן אני חושב שהחתמה של שחקן שמגיע עם הקבוצה הכי טובה בסלובניה לקבוצה שהיא קבוצת אמצע טבלה פלוס בכדורגל הישראלי, זאת החתמה שסך הכל החתמה טובה. שוב, היכולות שלו, גם הגנתיות, גם התקפיות, הן מעל הממוצע למגנים ברחבי אירופה, ולכן אפשר לומר שהפועל חדרה עשתה פה החתמה נהדרת, ושפה לכל העוסקים בדבר. אני רוצה להגיד לכם תודה, אני עשיתי פה איזשהו סוג של פיילוט, אני אשמח לשמוע מכם איך היה, אם היה לכם מקצועי, מה חסר לכם, מה אתם רוצים שאני אוסיף, ואני כמובן אעשה את זה בפרקים הבאים, מחכה לנו קיץ עמוס עם המון המון פרקים בקונספט הזה, אז תאזינו, תעשו עוקב, ואני מאוד מעריך, תודה רבה.